העניין הזה של נעשה ונשמע כולם יודעים, אבל מה הפשט בנעשה ונשמע? מה מיוחד? הפירוש הפשוט נעשה ונשמע שהוא יהודי לא שואל, הוא מוכן בלי לשאול, ככה, כן? יש לזה גם פירוש פשוט שזה גם מספיק, מספיק הבנה יש בזה שזה עניין מיוחד. אבל יש איך שהמהר"ל אומר, ויש גם מתקנו קטע מהלקודי תירה, יש לזה משמעות הרבה הרבה יותר מה שהפשט הכי פשוט. לא שזה סותר, אבל זה עומק מאוד גדול. וגם במהר"ל מתבאר, במהר"ל מתבאר גם, זה כבר עובד כל הדף. במהר"ל מתבאר גם, הפרוטים שהיה שם. כתוב שיורדו 60 ריבוי מלאכי השורש וקשרו לכל אחד שתי קסורים, אחד כנגד נעשה, אחד כנגד נשמע. מה זה הקסורים? מה זה בדיוק, מה בדיוק הקשר בין הקסורים ו... יוולדיק, כן. אז הוא אומר ככה, בפרק רבי עקיבא דורש רב סימוי, בשוי שקדימו ישראל נעשה לנשמע בור שישים ריבוי מלאכי השורש וכל איכות ואיכות כושרו לו שני קסורים, איכות כנגד נעשה ואיכות כנגד נשמע. וכי משחוטו ישראל יורדו 120 ריבוי של מלאכי חבולה ופורקו, שנאמר ויסנצלו בני ישראל עד יום הר-חויר. אומר רב חומה ברב חנינה, בחויר טוענו בחויר פורקו, דכסי ויסנץ לסד יום, באותו מקום. אומר רב יוחנן, וכולון זוכר מוישה ונוטלון, דסומך לו מוישה ייקח ישראל וגוימר. אז בזה מה שלומדים, שמוישה כן היה לו את זה. ועושה את הקודש ברוך הוא להחזירון לנו, שנאמר עובדוי השם ישורון, ובו רוצים ברינו ושמחה ישראל למעל רוישו. עומר רב לוזור, טוב, זה חיליק אחד, הקסורים שקיבלו. עומר רב לוזור, בשעור שהקדימו ישראל נעשה לנשמע יוצא בסקל ועומר, מי הגילו לבון הירוז זה שמלאך השורס משתמשים בו? יחסי ברוך השם הלוך וגבור יחוי אחרי זה דבורוי, לשמוע בכל דבורוי, ברי שאוי זה ועודה לשמוע. נו, אז זה סוד. כאן כתוב מפורש שזה רוז, זה סוד, זה סוד שברישה אויסה ועודה לשמויה. לא מוסבר מה הסוד, מה מיוחד בזה, לא מוסבר. עומר רב חומר ורב חנינה, מי דכסיב כתפוח בעצי היוער? למה נים שלו ישראל, לא מנים שלו ישראל לתפוח? לא ימלוכו. מה התפוח פריוי, פריוי, קודם לאולוב? עשית שתי איתה, אז מי גילו לבון הירוז? מדרג איפה מי דוסת מגלגל? נו, בלדם איזה נדבר, תאיש דוריסת, כמנס פשטיין פושט. עומר הפחומה והפחנין, מה ידרסיב את הפוח בעצה היור? לא מונים שלו ישראל את הפוח, לא ימלוכו. מה תפוח פיריוי קודם לאולוב? אף ישראל הקדימו נעשה לנשמה. ההוא מין דחזי לרוב דקומיים בשמייטה ויוסיף אצבעו שידידי תותי קארה, הוא מחזיק את האצבע תחת הקארה, זה הכיסא, וקומה אצבעו, וזה סקווצ'ט, ובבון אצבעו שדומה ויוצא דם מזה שהוא לוחץ. הוא לא שם לב מרוב שהוא היה עסוק בשמייצה. הוא אמר לי, עם בזיזה, אתם עם פזיז. תקדמי ספום לאוד נייחו, תקדמתם את הפה לאוזן. הקטה בפחזוסה קיימיסו, אתם עדיין עומדים בפחיזות הזאת, במהירות הזאת. ברי שבו ילכו למשמע, אם יציסו, קבליסו, ואם לא, לא יקבליסו. הייתם צריכים קודם לשמוע, ואחר כך להגיד שאתם מוכנים. לבדוק אם אתם מסוגלים לקבל את זה. אומר לי, ענן דסגינו בשלמוסה. אנחנו, יש לנו שלימוס, מה, אנחנו, זה שאנחנו קיבלנו לפני ששמענו, זה שלימוס, כסיב. כסיב בן תומס ישור. כסיב בון. כסיב בון, תומס ישורם תנחם. זה תמימוס, תומס ישורם.
אנוך אין שדסגים בעלילוסה, הם, יש להם כל מיני, עלילוסה זה טריידלך, כל מיני מחשבות, כסיבו וזה לבוידים ישדים, עד כאן. קיצר, רואים כאן שזה תמימוס, וגוי לא יכול לסבול את זה, רואים שזה שייך דווקא ליהודי, שגוי לא יכול לסבול את זה, ודווקא זה התמימוס, זה מראה על התמימוס של יהודי, אז מה מונח בזה? פירוש דובר זה, כמה יישא, טוב, יש כאן קטע ראשון שזה ממש פילוסופי, אבל החיליק השני, הבויד יש יכול לדע, זה מה שנגיע לנו. אבל נלמד את זה, לא נדלג את זה. פירוש דובר זה, כמה יישא הוא שאו יישא, שגוי זור על בשם מסבורך שיעשה. ודובר שהוא מצד השם מסבורך הוא קודם מנשמיע שראו השיחו שהוא מצד המקבל ולכן המהלוכים מקדימים נעשה ונשמע וכן נסביר עוד מעט וכן ישראל כגזרס השם מסבורך על ישראל לסוס מצווי סוף וישראל ניברו על דובר זה לסוס גזרס השם מסבורך אשר הוא גויזר עליהם כמו המהלוכים שהם ניברו לסוס שליחוס בוירום ולפי חוך מקדימים נעשה ונשמע דובר שהוא מצד אילו זה הולך ככה זה דבר ידוע, אני לא זוכר בדיוק מי אומר את הנוסח הזה, אבל זה דבר ידוע, שהבחירה יש לאדם רק על הרוצן. על זה הבחירה. לעשות או לא לעשות, זה מלמי לא קובעים. שמעתם מזה פעם? אני לא זוכר בדיוק מאיפה הנוסח הזה. מה שאדם יש לו בחירה זה לרצות את זה. אבל בפועל, העשייה עצמו זה בא מלמי לא. זה כתוב כאן. אז הנשמע, דיינו לשמוע ולהחליט, זה עבודה של האדם. אבל העשייה, זה גזירת השם, זה בא מלמיילו. ולא שנה הקדמונים, יש אילו ויש אולו. אנחנו הנברואים נקראים הלולים, והקדוש ברוך הוא נקרא אילו, הוא הסיבה. מה שאומרים בפוסח אליהו, אנטו אילס או אילויס. זה לא שנה. אתה הסיבה של הסיבות. אומרים גם כי הם סיבס הסיבויס, כי יש בכל זאת קצת הבדל בין אילו לסיבו, אבל בעיקרון זה בערך אותו הדבר. אז האילו זה הקודש ברוך הוא, והאולו זה אנחנו. עכשיו ככה, אדם רגיל, גוי, השייכס שלו לקיום המצווה, זה מפני שהוא מתקרב, אבל זה לא מצד שבצד למיילו, ולא מפני שזה בעצם ככה. כאן הוא מדגיש, כאן הוא מדגיש בגלל שזה מלמיילו, שם יותר מאוחר הוא יסביר בגלל שזה העצמיות שלו. בעצם השייכס של יהודי לקדוש ברוך הוא, זה יותר הוא מדגיש בחלק השני. אבל כאן הוא אומר ככה, העשייה בא מלמיילו, מהאילו, מהקדוש ברוך הוא. עכשיו, באופן רגיל, כל נברו, הוא מציס שבא מהקודש ברוך הוא, אבל הוא מציס לעצמו, הוא צריך להחליט, הוא צריך לשמוע. מה שאין כן, היהודי, הוא שייך לקודש ברוך הוא מצד עצמו, אז ממילא הוא מקבל, הוא הולך ישר לעשייה, ישר למציס בעצם, בלי הקדומס. מי שצריך הקדומס, זה מראה שהוא בעצם לא כל כך שייך לזה. הוא צריך הקדומס, זה יותר מודגש באוידיה שכל הדעס. אם צריך הקדומס, אם אתה רוצה להגיד למישהו דבר, ועל המקום הוא אומר, כן, זה מראה שזה הוא. אם אתה צריך להגיד לו הקדומס וסבירים, ואחר כך הוא נכנס לזה, זה נקרא שזה לא היה הוא, זה השכל שלו החליט. הקופונים, העשייה בא מצד האילו, ויהודי שייך למוקר מצד עצמו. לולי מה שהוא. אמנם יש לו בחירה, אבל זה על הרוצן. זה על השכל. לכן, וזה המלוכים, או אומר המלוכים... רוצן זה שכל? מה? רוצן זה שכל? רוצן ושכל כאן הולך יחד. ובשכל מחליט לרצות. לא מדבר על הרוצן של המיילו מן השכל. בשכל מחליט שכדאי לו לרצות. לעשות יעשה כל מצב. שאלה אם הם רצו גם בזה? מה? מה אתה אומר? מה? אמן, ביל ולו נרבין אשתה. כל בילה, נרבין אשתה.
אם אדם רוצה לרצות, זה גם מדרגה מסוימת של רוצן. ובאמת, אם אדם רוצה לרצות, אז הוא צריך לחפש עיצות, איך לרצות. ואחד העיצות שיצא לפועל, שהוא ירצה באמת, זה להכניס שכל בזה. אם אדם רוצה לרצות, אז הוא עושה כל מיני דברים כדי שיהיה רוצן. ויש אפשרויות. כל מיני אפשרויות. רוצן לא רוצן, זה כתוב מפורש שיש דבר כזה. כן, אידוי לא אידוי, זה קשור עם אויד שבאויד. אני מכיר איזה יהודי שחזר בתשובה בגלל החשבון הזה שרוצן לא רוצן. לא. יש הרבה מה ללמוד. אגודה מייסה, אם יש הזמן תזכירו לי בסוף על רוצן לרוצן. הקופונים, אז זה המלוכים הוא אומר, המלוכים הרי למזה הם נבראו, שהם נבראו לעשה שליחו זבוירום. כשמוי קיינו, מה זה מלאך? מלאך זה שליח. אז לכן הוא מקדים עשייה, כי זה מה שהוא. מה שאין כן, הנכון שהוא גם כן שומע, אבל זה לא מתחיל עם זה. זה עבירים תמיד סידות בחירי? סידות בחירי הפצובן, אבל בפועל בסיטוצח אתה לא יודע אתה לא מכיר את החסידס של הפועלי שיש על זה עיקר התשובה שיהודי את חפצח הזה יודע את הפצודק ועוד לפני זה האיש בצר אז עבדה מנשתוק יעבדה הדובר הומו יקנו זה מה שהוא אומר, הוא אומר כי זה לא כתוב כאן בנוגע לבחירה, אבל הוא אומר שיהודי, המייסה בא מלמיילו, הוא אומר. עוד פעם, כי המייסה הוא שאויסה שגוזר לו בשם מסבורך שיעשה, ודובו שהוא מצד השם מסבורך הוא קיידה מן השמיע שהוא עשה, שהוא מצד המקבל. לכן המלוכים מקדימים נעשה לנשמע, וכן ישראל מפני כגזר עשה השם מסבורך על ישראל, לסיס מצווי סוף, וישראל נברו על דבר זה, לסיס מצווי עשה השם מסבורך, הם נברו על זה, זה המאוס שלהם. וישראל נברו על דבר הזה לעשו זירס השם מסבורך אשר הוא גוזר עליהם, גוזר עליהם. כמו היה מלוכים שהם נברו לעשו שליחוס בוירום ולפיכוך מקדים הם נעשה לנשמע דובו שמצד האילו, מצד השוירש. כלל הדובו, משהו מחויב ומוכרח הוא קודם לדובו שאינו מחויב ומוכרח. ולכך קודם הוא עשייה, לכך קודם הוא עשייה, לכן העשייה קודמת. לפי שהעשייה יגזיר מנו אילו מוכרח אז. ואילו השמיע שהוא מצד המקבל הוא אפשוריס. די מצווס מוסדות גמח דבר, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי שיהיה מצווס. זה שאתה צריך להחליט אם אתה רוצה או לא רוצה, זה מצד האולול, אבל לא מצד האילו. ולכך מקדים עם המלוכים נעשה למשמע, וכן ישראל גזיר את זה שמסבורך עליהם מוכרחס, ולכך מקדים עם נעשה למשמע, ויש לך לא אובין דור הזה. זה זרעי נתחכתי. כאן יש יותר מילים, אנחנו נמצא כאן את המילים יותר... בויד יש לכל הודעס. כי מה שאויו מקדים עם ישראל נעשה לנשמע, דובו זה בוודאי, כי אצל אודו מן הידיע שיודע שדובו זה תויב לו אלעשו, יסנים שחם עשה. ואם לא אויו יודע שתויב לו אלעשו, יסנו יויסה. ולא יקן ישראל. במה שהם רואים את השם מסבורך, עיקר עצם שלהם, מה שנברו עם אולוב, הוא לאו ידע השם מסבורך במייסה. והידיע בפעולה זו, יש נמשך אחר המייסה. הוא אומר, באופן רגיל, אדם רגיל, אז הידיע, הוא מחליט שזה טוב, ואז הוא עושה. ובלי שהוא יחליט שזה טוב, אז הוא לא שייך לזה. כן, בן אדם מצד הנפש השכלית שלו. אבל אצל יהודי, זה שהוא שייך לעבוד את השם מסבורך, זה כל הבריאה שלו. ואני דבריסי לשמש עסקויני כתוב. כתוב מפורש בה, אני לא דבריסי אלא לשמש עסקויני. זה כל המציא של יהודי. לפי חוך צורך להקדים, השמיע אל הידיע. ואצל ישראל שהם נברואים לעבוד את הסבוירום, הרי בבריאוסום הוא המייסה, והידיע לפועל הזה נמשך אחר המייסה, שיש לו לאסויס. ודובו זה משתמשים בו ימלוכים, שכולכות ואיכות הוא ניברו על דובו שהוא פעולוסוי, שאינו כמו לאודם שהוא בעל בחירי. כאן יש אפילו עוד יותר, המלאך הוא סמל לזה, למה? כי המלאך אין לו בכלל בחירי. אז כל כולו זה העצמי יש שלו.
שהרי בחירו לעשות איזה פועל שירצה, אין לטוב ואין לרע. ודובו זה אינו במלוכים, רק אם נברואים על פורלוסום. ולפי חוכבי אוסום הוא הפועל והידיע בפועל שלהם, מי שכח הרע עשייה. ולפי חוכסיב קודם ברוך השם הלוכב גבוי רכויח אוי סדבוי, ואחר כך חסיב לשמוע בכל דבורוי, שזה מוירקה הפועל קודם להם מנשמיע. וכל זה כמו אישו אמרנו, כי נברו, נברו המלוכים כל אחד על פעולוסי המיוחדס, ובבריאה עצמו נמצא מהם המייסה, והידיע נמשך אחר המייסה. זה עצם הבריאה. אז מה שבא כאן לומר שיהודי אמר נעשה ונשמע, פירוש הדבר שהקשר של יהודי לקדוש ברוך הוא, זה, זה, זה בעצם, זה, זה הנקודה. התגלה כאן, וזה באמת רוז. זה, מה זה מי גילו לבוני רוז זה? כאן הרי יוצא ככה, שמצד הנשומה זה ככה. אלא מה? יש לאדם גם, גם שיח וגשמי, יש לאדם נפש השיחדיס. אבל בזמן מתנתירה התגלה הסוד שיש בכל יהודי. שהסוד בכל יהודי הוא שבעצם הוא כל הבריאה שלו זה להיות קשור עם הקדוש ברוך הוא. זה שהוא לא נמצא עם הקדוש ברוך הוא, זה סטייה, סטייה מהמציאות שלו. יש דבר ברור, דבר בולט, ש... לא יולנו אחד שקצת התרחק מיידישקייט. הוא התרחק מיידישקייט בגלל שהסרורת פיתה אותו שזה יותר, שזה טעים, זה טוב, זה שמח. פועל ממש, זה היה פיתוי. ואחר כך, בודוק ומנוסה, שהוא מתהלך בעצבס. בודוק ומנוסה, אין שום ספק בזה. אחר כך הוא כבר מתחיל לעשות כל מיני דברים בשביל להוריד את העצבס. עצבות, עצבס. כל מיני דברים להוריד את העצבס. עד כדי השם מסבור, השם מרחם, לקחת כל מיני מרין בישין, שזה כדי לא לרומם את המצב רוח. אז ההסבר באמת, כי יהודי לא מסוגל, יהודי היות והוא בעצם קשור עם הקדוש ברוך הוא, הוא לא יכול להמשיך לקבל סיפוק מזה שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא. לרגע היצר הרע מפתה אותו, אבל זה הוא צריך כל הזמן להשכיח לעצמו את ה... ככה מספרים כל הבעלי תשובה. שמה שהיה להם, זה היה להם... אז זהו, זה בעצם מתגלה. אז מה שיוצא שלפני מתנתירה, מה שזה היה הקדום למתנתירה, זאת אומרת, בעצם הקדום לפני מתנתירה זה לגלות את העצמי של יהודי. זה החונן למתנתירה. יש במיימר של... האחרון בפרשס באר, והפרשת האחרונה, במיימר הראשון, הרב מדבר הרבה על, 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 על המיילה של תירה. שתירה זה מביא, גם צעריך, זה מסביר על די תירה אפשר להגיע, ריוסי, ריוסי זה תירה. יש החויסי ויש ריוסי. החויסי זה הטבע היהודי. ריוסי זה האסקרבוס שיש לקודש ברוך על ידי, ליהודים הקודש ברוך על ידי תירה. אז הריחס גדולה שהוא מסביר איך בדיוק התירה הרם לבשס בגשמיס, איך זה עובד, מושל מזריה, מגרין, הגנצה. אחרי הכל הוא אומר, כתוב, אשרי מי שבוא לכאן בתלמודי ביודוי. אשרי מי שבוא לכאן בתלמודי ביודוי. נו, הדוגש הוא תמיד על התלמודי ביודוי. בוא לכאן הכוונה הוא שהגיע לעולם האמס. אבל הרב אומר, הדוגש הוא על הבוא לכאן. אשרי מי שבוא לכאן בתלמודי ביודוי, דיינו שלומד תורה אחרי שהוא גילה את הקרבה שלו לקדוש ברוך הוא בעצם, זה נקרא בוא לכאן. כאן בואי לו מה זה, מי תשתפיין אבל, דוין דיבל. אשרי מי שבוא לכאן, דיינו מלמיילו מכריזים, אתה רוצה ללמוד תירה שלי?
תבוא מקודם אליי, אתה בעצמך תבוא אליי. דיינו, מה פירוש לבוא אליי? לגלות את, את, את הקרב הסליקים הטבעית שיש לך. ומה זה? הוא מסביר שזה החויסי. החויסי, הקשר של, של אח ואחות, זה קשר טבעי. זה לא, לא צריך לסבוננס, ובכל המצבים, אפילו, אפילו ש... אפילו ש, שיש ריב ביניהם, אבל זה נשאר אח ואחות. איחו, איחו אלכסנדריס. לפעמים בגולו יש, יש ריב לפעמים, אבל, אבל בעצם זה, זה, זה... יש, כן. יש אחים שרבים, אבל לא יולנו, לאף אחד לא, לא, כך הוא יושב שיבה עליו. כן. טוב תשקי נמייסס. למה? כי בעצם הוא נשאר, בעצם הוא נשאר קשור. זה, זה המציאס. אז... מה? באר, באר. אז כזה נמיימר. דובי שיזה פנבול לכאן. אתה לומד תורה, התורה מועילה מאוד, אבל בתנאי שלפני זה תהיה בו לכאן. אז זהו, כפי שמסביר כאן, זה הבו לכאן. הבו לכאן זה לגלות את, את, את היהודי שבך. היהודי שבך זה, זה הקשר הטבעי שיש לך לקודש ברוך הוא. וזהו שאום ראשון, הנה כאן הוא בא להגיד, אז היא גוד פשט עם דה מושל, מה המושל של תפוח? וזהו שאום ראשון, שנים שלו ישראל לתפוח וכולו, שמה שתפוח מגדל את הפרי לפני העלים, מה שאין כן, שאר הפירות מגדלים את העלים לפני, לפני הפרי. אין, אין הדבור מה שאומנו לכל המיילו, כי קודם הוא המייסה, כי על זה נברו, ודולוב שאול, ודובו שאולוב נברו בבדר קוידם ולפי חורנים שלו לתפוח אשר הוא עיקר קוידם ואח, ואחר זה נמשכו העלים שהם אינו מיקר רק תפיילים ובשאר היו לא נושא העלים קוידמים בשאר הילנות צריך קודם עלים וזה מפני כי העלים קלים ליציא והפרי היינו קל לא יציא למה באמת העלים באים מקודם? כי העלים בני שהם פחות חשובים אז הם, הם ישר יוצאים, והם עוזרים אחר כך לצאת לפרי, והפרי זה, זה הגנצה פיירס, הגנצה מייסה. אז לכן הפרי בא יותר מאוחר, לפי כוח העלים קוידמים, קהל מקוידמים יציב, והפרי אינו קהל לא יציב, לפי כוח העלים קוידמים. אבל לא תפוח, יש בו כוח או יצוי ביויסר, ולכך מויצי פיריו קוידמים כמו שרואו אל דובו שהוא קוידם, ואחר כך התופו שם אולוב, שם שם רי הפרי. וטוב זה רואי לא אומין. העלים הם, הם, הם הרי כתוב שהעלים שומרים על הפרס. אבל הם טופו. אז צריך מקודם שיבוא העיקר. אבל בכל המקומות אי אפשר ישר ללכת לעיקר כי זה יותר קשה. אז למה אצל, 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 אצל יהודי זה כן? משום שיהודי זה בעצם. לכן זה בא יותר קל. וטוב זה נרמז מה שומר הכוס ובתחס התפוח יוררתיך. שומו. לוסך אימך, שום חוב לו ירדוסך והרזיבר דוב הזה בחיבור גבורס השם בביאו רוחוב ועוררתי או ישחו אולוב אני אומר שעוררתי את הפירוש בזה כי תראה כי כל דברי חכומים מעידים זה על זה הרד המסכונה מה המסכונה? כי כל דברי חכומים מעידים זה על זה כי ישראל נברואים לעבודס בוירום ולכך הם מקדימים נאסה לנשמע שדובו שהוא איקר אשר הם נברואים אולוב הוא קודם לדובו שאינו איקר הוא האסכולה שאיקר הוא המייסה שחובץ יש מסבור במייסה ועל זה נברו ומפני שאויו אמין סויבר כן דובו זה רואי לפי הסדר כי רואי לפי הסדר שישמע אודום דובו קודם ואחר כך ידע לעשויס והם מקדימו נאסה לנשמע או יאמר שדובו זה מפני פחזות שלהם, שאינם מסודורים בפעולוסום. וישיב לרובי כי הדובר הוא היפך כמו שחושב. כי דרכיהם בעלי לא יסדבורים יועצים מן הסדר. עד רבה, זה עלי לא יועצים מן הסדר. אבל ישראל אויכם לפי תומום, וכל טעם אין פעולוסו יועצה מן הסדר או רואי. טעם זה לא רק, לא רק לשון תמימוס שבלי בלי, בלי חשבנס, אלא טעם בלשון שלימוס. זה השלימוס, כי לפי הסדר הוא רואו שיוקדם העשייה, כי על זה נברו אודום.
הנה הדבורים האלו כולם הולכים אל מוקים אחד וממוקים קודש אחד יוצאו. זה הכל בא ממוקים קודש, הכל זה מראה על העצמיות של יהודי. אני רוצה להגיד לכם, אם אתם לא יודעים קצת היסטוריה, שמהספרים הקדמונים, אז הראשון שמדגיש את העניין הזה שהנשום זה חלק הלכה ממעל והתיר הזה לכוס, זה המערב. יש עוד איזה, מוצאים עוד איזה, אני רק לא זוכר על, על, על הדבר הזה בפרק בייס בתניה, הנפש השניס בישראל חלק הלכה ממעל ממש. אז היום בתניה המבואר יש שם עוד מקורות קדומים שזה כתוב, אז במהר"ל זה כתוב שהוא מביא שם מהמהר"ל, כמה שזכרו לי, והוא מביא פסמודי איזה ספר, אבל לא זוכר איזה ספר, שמורה במקפולה. אז זה בעצם מה שכתוב כאן, שיהודי צריך לגשת למתנתר לדעת שהוא בעצם שייך לליכוס, וזה הקדומה הזאת. אתם יודעים שיש נפקימין אלה מייסם מכל זה, לא רק ב... נפקי מינו איך אתה ניגש ליהודי שני, שאתה רואה אותו לא כל כך קרוב לקודש ברוך. אז אם אתה ניגש ליהודי בכזה גישה שבעצם הוא קרוב, זה מה שאתה רואה בפועל שהוא ככה מתנהג, זה לא הוא, זה נשתר. זה גנץ ננדה גישה. התפרסם לאחרונה, נראה לי כזה. מירי דיקמאישה. התפרסם לאחרונה איזה סיפור. סיפור כזה. יש שליח באוסטרליה. קוראים לו וולף. זה הזון. יש שם ברקה וולף. וולף, ממשפחת וולף. אצלו נקלע מישהו, בא איזה מישהו, פרופסור, את הפרופסור אמרי נוסעים לכל מיני מקומות, להרצות הרצאות. הוא הגיע לשם, הוא סיפר לו סיפור. ולי שיראה לו גם את המסמך. הסיפור הוא כזה, היה יהודי אחד, פרופסור גדול כאן בארץ, שהוא עבר את השואה, ולא יולנו אחרי השואה, הוא התרחק לגמרי, בא מבית דתי, חרדי, והוא התרחק לגמרי מיידישקייט, התרחק לגמרי מיידישקייט. ונהיה אנטי, סויני, לא סתם, שמאלני וסויני ליהדות, סויני לתרא, סויני ל... היה יהודי מבוגר, הוא היה בלי בן 80, הוא כתב, אני לא יודע, בן 80 הוא כתב מכתב, ובן 80 הוא... הקופונים, הוא באיזה גיל מסוים כתב מכתב לרבא, עם טיינס מאוד חזקים, הקדוש ברוך הוא, ועל... והוא כותב לרבא שעל כל האלה שהם חרדים, אני לא כועס. מי שהם לא, הם לא למדו, לא יודעים. אתה אבל איש מלומד. איך אתה, בתור איש מלומד, אתה גם כן ככה פנאטי, ככה אתה... אז הוא כועס, אני כועס על הרכב. קיצר, חותם את השם שלו, הציג את עצמו מי הוא, מה הוא, וחותם את השם שלו. הפרופסור הזה לפני שנפטר, ככה נדמה לי, אז קרא לפרופסור הזה שהגיע לאוסטרליה וסיפר לו את הדבר הזה, והוא אמר לו, קיבלתי תשובה ממנו, ונכבאתי את המכתב. בבקשה, לך תוציא את זה מה... ראה לו איפה המכתב הזה. המכתב הזה, אם נקריא לכם בדיוק מה שכתוב שם, תתפלו, מה... הרב כותב לו ככה: אני מודה לך על זה שאתה משתף אותי בכל המחשבות האלה שיש לך. אגיד אם כבר עדיין.
אחרי זה הרבי שואל אותו, רבי לא עונה לו, לא, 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 לא לכאן, לא לכאן. ואחרי זה הרבי שואל אותו, המשפחה הזאת שאתה חותם, הוא מסיגת נדמה לי. נדמה לי שהוא מסיגת, אני לא טועה, מעיר סיגת. אז שם בסיגת, אז יש את המשפחה הזאת, יש שתי סוגי, יש שתי משפחות. יש אחת משפחה חסידית, שהיא משפחה גליציאן הרבי שנמצאים שם, ויש משפחה ליטאים באותו שם משפחה שגם באים משם. אז לאיזה משפחה אתה? מהמשפחה הזאת או מהמשפחה הזאת? והרבי חותם את המכתב. ממש, ממש נקרא, תואר לחיתם ועוד אלה בסוירים. מה, הפרופסור הזה מספר לוולף שהוא קיבל את המכתב וכשהוא הסביר את זה גם, הוא דיבר איתה, הוא פרץ בבכי. הוא אומר, אתה יודע מה שהרבי כאן עשה לי? הוא שמע את כל מה שטענתי, אמר לה אפילו תודה. אבל אחרי זה אומר, אתה יודע מי אתה? אתה יהודי, ואתה היית יהודי, ואתה תישאר יהודי. השאלה שאני שואל אותך זה רק לאיזה משפחה אתה שייך, אבל כך או כך אתה נשאר יהודי. אתה צווינט. זה כפי שהפרופסור מספר, זה היה ממש עיר תשובה עמוק. אתה מונגיר דיפינטה לעיד, הוא תפס אותו את הנקודה היהודית, שנשארת יהודי, הוא אומר, זה מה שמונח במכתב הזה. יכבט את המכתב, הוא אומר. לא, זה פלא, זה שזה משהו שמימי, זה לא, אי אפשר לומר, זה לא משהו פסיכולוגי, שאני שואל אותך מאיפה אתה מגיע, שזה יעורר לו את הנקודה, ושזה אחרי כל הכעס, יכול להיות שזה שהוא אמר, זה יכול להיות שזה, אולי זה כן משהו פסיכולוגי, זה שרם אמר לו, תודה ששיתפת אותי, זאת אומרת, אני לא צועק עליך, כבר הוריד את ה... היה איזה המתוק הסדין, אז גם, לא יודע, אני לא יודע, זה פלא, זה לא בנוסח הרגיל שאנחנו מכירים מכתבים מהרבי, אבל זה מה שהוא הרגיש. אז מה שקורה, נו, זה רבי שמייסה, זה נכון שזה, אם אני הייתי כותב כזה מכתב, אה? חבייסנישט, לא יודע. כמו שאני לא מבין איך שזה בדיוק פעל, אז אני לא מבין מה הוא התכוון. יש רוזן דה רוזן. שהרבי כל הזמן, שכל הזמן הוא הדגיש את זה, זה אני יודע. בפומבי, לא ברמז. קרות נינאין טיינן, אז זהו, הוא דיבר כל הזמן שכך צריך להסתכל על יהודי ו... וזה... ארוטוך, יש הרי עוד סיפור שזה בפומבי היום נמצא בווידאו אפילו. היה איזה עיתונאי, משהו דומה, אבל לא מצד השואה, מצד דברים אחרים. גם כן אחד שהתרחק מיידישקייט עם כעס, עם סינה. הוא היה עיתונאי בארץ, מור ילין, אפס, מור ילין. זה התפרסם היום עם וידאו, אפילו רואים את זה. שהוא היה כספר, הוא היה, בזמן שהוא היה בארץ, הוא היה ימני. אחרי זה הוא התאכזב מהימנים, הוא עזב את הארץ, נהיה סוינה למדינה וסוינה ליידישקייט. ככה, הוא עזב את הארץ ונהיה באמריקה. פשוט הוא היה סופר ברמה, הוא היה כותב בעיתון היהודי באמריקה, מורגן ג'ורנל ויאסטוס, אלגמיינה ג'ורנל. והיה כותב ביטר, ממש, היה ממש המקטרג הגדול על מדינת ישראל ועל יידישקייט. והעורך הראשי הוא חסיד חב"ד היה, ג'ייקובסון. זה שיש כמה, יש, אתם יודעים שיש ג'ייקובסון אחים באמריקה, בנים באמריקה, מוצלחים מאוד. פעם יוסי ג'ייקובסון והגויסה דרשן, הכל בנים שלו. הוא היה יהודי חבדניק ממש, הוא היה גם סופר, זה היה, הוא היה העורך של ה... אז הוא ביקש כמה פעמים למור ילין הזה שיבוא איתו לרבי. תמיד הוא התחמק, פעם אחת הוא בא, זה היה מוצוי אחר של פסח נדמה לי, כשהרבי מחלק כשל ברוכה. אז רואים את זה בווידאו, אני ראיתי את הווידאו.
רואים איך שהוא נמצא, הוא ניגש יחד עם העורך הראשי, והעורך הראשי מציג אותו, אומר, זה עם השם מור ילין, אומר, או, אני קורא כל פעם את הכתבה שלך. אז הוא שואל הרבי, הרבי מסכים מה שאני כותב? אז הוא אומר, אם הייתי קורא רק מה שאני מסכים, אז היה לי מעט מאוד לקרוא. ואחרי זה, הרבי נתן לו כשל ברוכה, ואחרי זה, אחרי זה כבר זה, אז הוא אומר, הוא רוסי מכוח יידישקייט, ככה, מה מכוח יידישקייט, ככה, מלא יידישקייט, ככה הוא אמר. אז הוא אמר, נו, אז אם זה בדיד שברו, הכתב, מור ילין, מור ילין, בערך ככה. הוא שאל אותו, מה בוסי בנוגע לצוי יידישקייט? דרבי תלגי פרקט יותר גם, ועד עזיב את הברדית שברוב, נו, עזיב את הברדית שברוב. זה נורא נשפח. חילה זה דקרת יידיש אפילו. אתה כבר שחי ברפי יידיש איך את דחת, יבא. יו. אז הוא לא הבינו מה, הרבי ענה לו, נו, דוסי דחה מרד ונעצווית, נו, ברב זיך, נשתוק עם לימוד סקוס הזיפס. לא הבינו לא מה הוא אומר ומה הוא עונה. זהו, והוא הלכו. הלכו, אחרי זה לא יולינו, הכתב הזה, המור ילין, היה חולה. והיה חולה אנוש, ולפני שהוא הלך להיפטר מהעולם, אז הוא ביקש מג'ייקובסון, שכבר גם איננו, שיבוא, רוצה להיפרד ממנו. הוא בא להיפרד, וכמו שנפרדים, נו. הוא אמר שכאן יש לי מכתב, כאן יש לי מעטפה, שתפתח את זה אחרי, שיפתח את זה אחרי שהוא ימות. אחרי ש... הוא פתח את זה, אז שמה זה כתבה, מה שהוא כותב כתבה, כותב כתבה, שיפרסמו בעיתון, היה לו טור קבוע בעיתון, אז הוא הכין כתבה שיפרסמו אחרי שהוא ימות. המכתב הזה, הכותרת שלו, מכתב מהגיהנים. הוא מספר שם איך נראה הגיהנים, ואיך שכל היסורים, והוא כותב שמגיע לו, כך הוא כותב שם במכתב. דוסט הצוי גרית פעם משטרם, כן ספשטיין, הוא כותב שמגיע לו, כל הגני מגיע לו. על זה ועל זה, הוא כותב שם הממש החשב מהנפש. אבל פתאום, בתוך הגנים, הוא רואה פתאום שמלמעלה מגיע איזה אור. שיינת ריינטפס הזה הנה, מתעדוס, מתליכטפס, שיינת ריינטפס, כאילו מאחור, שיינת ריינטפס הליכט. ואני מסתכל לראות מי זה האור הזה שמאיר בתוך הגיהנים. ואני רואה שזה הלובביץ' הרבי, שהוא האמין בי גם כשהייתי מצב כזה של גיהנים, הוא האמין בי. מאיפה הוא יודע שהוא האמין בי? על סמך מה? על סמך הדו-שיח שהוא סיפר מברדית שברוב. אומר הרבי אחרי שהוא קורא את המאמרים שלי, יודע את כמה אני רחוק. אז הוא שואל אותי, בוסי מכוח יידישקייט. מה בנוגע ליידישקייט? אז מה עניתי לו? עניתי לו להזיב את הברדית שברוב, שברדית שברוב ראה פעם יהודי שמאשם בשבת, אז הרבי ישר הבין מה אני מתכוון, כשהוא אמר הברדית שברוב משבח אותו, שהרבי הבין אפילו מה שהוא מתכוון, שברדית שברוב ראה מישהו מאשם בשבת, אז הוא אמר, בטח אתה לא יודע שבשבת אסור לאשן. הוא אומר, הוא יודע. הוא אומר, אז בטח אתה לא יודע שהיום שבת, הוא אומר, אני יודע. אז הבדיד שרוב הרים עיניו לשמיים, הוא אמר, בואי שלו, אם תראה את הבנים שלך, שאפילו הם בכלל שבז, במזיד, אף הפקן הוא לא אומר שקר. אז כשהוא אמר לו, אז אם את הבדיד שברוב, אז הוא התכוון לדבר הזה, ואז על זה הרב ענה לו, זה כשבאים להגיד זכות על מישהו אחר, או ברבזיך, האדם על עצמו לא יכול ללמד זכות, האדם על עצמו צריך לעשות חשבון נפש, אני יודע. לא חשבון נפש. אז הוא סיפר בינתיים את הדו-שיח, הוא הסביר את הדו-שיח, ומה נשאר אצלו
שיהודי אחד ויחיד שהאמין בי גם כשהייתי ראוי לגיהנם, אז הוא האמין בי ש... שאני עדיין, הוא מבין שאני צריך עדיין יידיש כאן. אז זה קטע שלם, זה הוא התכוון. זה שיהודים, זה שהוא דיבר מפורש ככה, אין שום ספק, הוא דיבר באופן יחידני ובשיחה, זה מלא, מלא הדבר הזה, שבעצם יהודי בעצם נשאר תמיד אותו יהודי. כמן לגן תפילין מתאיין ועושה פיצה, זה הכל, הכל, הכל זה. רואים את זה עד היום, רואים באוהל, באים האנשים ש... למה? שגם הוא יהודי. אז זהו, זה בעצם, זה מה שהוא אומר, שיהודי, זה שיהודי הוא שייך לתאיר ומצווה, זה העצמיות שלו, זה כמו ה... לא עשיתי נקודת לו. עד הרבה, החיליקה לא טוב הוא דבר נדבק. עכשיו, מה זה הקסורי? מה זה הפרס הזה שנתנו להם כתרים? תראה לנו את הביור. רומא שבשור שהקדימו נאסי לנשמע בור שיש עם ריב מלאך השורי. ביור זה. כי בכל אודם יש שני דבורים. כוי אחו אחד, אבוי עשה נפש ופוי למייסה. והשני הוא השיחל. וכאשר השיחל הוא מוטבע בגוף, תהיינו, אם השיחל הולך לפי הגוף, אין אחד בן חוירין כלל. זאת אומרת, אם השכל מוטבע בתוך הגוף, הוא מוטבע עם גוף נייס, אז אף אחד לא בן חוירין. אם הנפש, מפני כמו ישלולו והשכל מניגו גפדאיתו ושכלו, יראינו בן חוירין. אם זה הנפש, הוא גם כן, שמה, שהשכל מושל עליו, אבל הוא לא בן חוירין. וכן, אין השכל בן חוירין שהוא מוטבע בגוף, ואין זה בן חוירין. זאת אומרת, בעצם אף אחד לא בן חוירי. אם השיח הוא קשור עם הגוף, מוטבע בגוף, טבוע, דיינו, הרנגי זה צלין גוף, אז אף אחד לא בן חוירי. לא השיח ולא הנפש, אף אחד לא בן חוירי. כל אחד, מישהו אחר שולט עליו. וכאשר הקדימו נעשה לנשמע, הרי אומרו נעשה מיד בליה, נוגס השיח ליעשה. וכן אין השיח מעט או מוטבע בחומרי, שכיוון שהנפש חיו בשלימוס, ולא היה צורך לנוגס השיח, כל שכן השיח שהוא יויסר במילא, אז הוא גם כמשוחרר, כי הוא לא משובד לגוף. ולפיכך שני ימי מלוכים, שאין צורך זה לא זה. מה הגדע של מלך? מלך הוא שאף אחד לא שולט עליו. זה הגדע של מלך. שני מלוכים זה הנפש הוא בלי שליטה, הוא לא צריך להגיע למישהו שילמד אותו, הוא בעצם מה שהוא, וגם השכל שהוא בעצם בשורש, שהשכל יותר גבוה, אז הוא גם כמשוחרר. לכן נתנו להם שני קסורים, כושו שני קסורים וכל אחד ואחד. למה? מה זה שני קסורים? קסם מראה על מלכוס, יש לו פעמיים מלכוס. זה כפי העבורת הידוע שהעבד הכי גדול, העבד הכי גדול זה שמשובד לטייבס שלו. ומי שיכול לשלוט על הטייבס שלו, הוא ההיפך מ... וזה ההיפך מחירוס שיש אצל... אני שמעתי פעם, אני לא זוכר אם שמעתי או שזה הבנתי, שעיקר הנקודה זה העבד, למה שרואים את ההבדל בין קדושה לקליפה, זה בעניין של חירוס. שקליפה אומרת שחירוס, אז איך כן טוב וסכביל, שאני יכול לעשות מה שאני רוצה. וקדושה אומרת שמה זה חירוס אם אתה יכול לעשות מה שאתה לא רוצה. ומה שאתה רוצה אתה לא עושה, זה חירוס. כי אם אתה עושה מה שאתה רוצה, אז זה השיבוד הכי גדול. אז זה מה שכתוב כאן, שמה זה נקרא מלך שאין לו את השיבוד. דהיינו, שלא משובד לגוף, לא משובד לגוף.
לאחרונה, זה לא מסעים פעם, אופי ניגלפס, הגרויסר גיווינס, יש בהלכס פסח, יש דבר כזה ש... מויסיפה לקויסיס, מויסיפה לקויסיס זה פסעי בקרן של הלוחם. אי אפשר לתאר מה, עד כמה הדין של מויסיפה לקויסיס גובר. זה גובר על גימורס מפורושויס. וכל המושג הזה של מויסיפה לקויסויס, זה הרב יוחי דשת. ואל תשאל מה שבסגית הדוח. אוכלים פני אבדולה כדי שלא יהיה מויסיפה לקויסיס. אחד שמברך תמיד על הקוס, אם הוא שכח, אוכל עוד פעם אפיקוים, הוא לא יכול לברך, לא, הפעם ההוא לא מברך על הקוס, כדי שלא יהיה מויסיף על הקויסס. ומויסיף על הקויסס, אני אומר לך, זה לא גימורה, הרב יוחי דש את זה. הולכים ודוחים גימורס בגלל סבורס, מה בכלל, הפרי ששואל, מה הבעיה למויסיף על הקויסס, מה הבעיה? אז מצאנו שיש לושם ברב שכונו, שהדלת קויסס, כתוב שזה צריכים לעשות כל פעם ברוכן מפרדת, הוא אומר שהדלת קויסס זה, הריף אומר שכל זה, זה כל אחד מצווה בפני עצמו. אז בריף כתוב, ברב שכנו מוסיף, כל אחד זה מצווה וחירוס בפני עצמו. זאת אומרת, הדלת קויסס הרי זה בא לחירוס. יש ארבע חירוס, ארבע מושגים של חירוס. וכל אחד זה חירוס בפני עצמו. אז מה, בוא סדר רבה קרניש, מה יהיה כל רעש גודל שמוסיף עוד? אם הוא בא להוסיף עוד איזה סוג חירוס, יש חירוס שביצייסי, יש ויצלתי, יש וגואלתי, ויש ולוקחתי לי להום. אם הוא מוסיף עוד חירוס, והרבה יסי בסניש דר חירוס וספונקליפה, שאפשר לעשות מה שרוצים. חירוס זה דבר הכי עדין. יש ארבע חירוס שהקדוש ברוך אמר, ויצייסי אתכם במצרים, זה חירוס, ויצלתי אתכם, וגואלתי, לקחתי לי להום. זהו. חירוס דף זה רחטינגם, המושג של חירוס צריך מאוד מאוד לזהר. אני לא יודע אם אתם יודעים שהמפלגה כאן שהייתה פעם הרבה, הווג שלה פתעשה חין פונידישקייט, היא בן חירות, אה? אין בייסבי שנשפונדם, אה? כן? היפך הגומר מידישקייט. זה התבטא בזה ששלחו מכאן את האנגלי. טוב, זה הם היו המובילים על זה. אז זהו, חירוס דף זה רחטינגם. אז זה מה שהוא אומר, הפרס של המלוכים, הפרס של הקסורים, זה מראה על חירוס. זהו. זה הנוסח של המהר"ל. אבל הנוסח הזה של זה נוסח מאוד מאוד קרוב לחסידס, אבל יש בכל זאת נוסח של נאסי ונשמע שחסידס דורשת. זה בעצם הניקוד, אבל... אנחנו לפחות נראה כמה מילים מהמיימר, זה בדף הראשון נעשו את הצילום. הוא מדבר על התור שיתרו לו אימו, כסר על רוישו, הוא מדבר גם כן על כסר, ואויניין, יש שם את אחרי הסוגריים, אתם רואים, ואויניין. כינו עומר עזל בשושו, הקדימו ישראל נאסה לנשמע, בואו מלאך השורס ועושה להם שני כסורים. איך עוד כנגד נאסה ואיך עוד כנגד נשמע. וביור הדורו, כנה פירוש וביור... פירוש וביור מילס נשמע ולי יסבוט לדבר תרא המדברס בפיו שהוא רצוי נבחוכמוס ויסבור כאילו שמע שהשכינים מדברס תור גרוינו משקוסף טען לשוי נמרוסךו וזהו אשמי לאוזנכו מה שאתה מויצי מפיחו דיינו בחינס אתו הוא המויצי אתו מגנת הפעי בשני והקדימו לזה בחינס נעשה לי יסבוט לבא לא רוצים הוא אוי רסו ברוך הוא לבדוי בעצמוי שעל ידי ביטל זה נמשך בחינס נשמע המשוך מלמיילו למטה כרוח היסי רוח וימשיך רוח. זאת אומרת ככה, נשמע זהו בטל. למה הוא בטל? הוא בטל למצווה כפי שזה כבר מופיע בצורה מסוימת. כשבוך רוצה תפילין, אז אני מבטל את עצמי ואיניח תפילין. כשבוך רוצה ציציס, מבטל את עצמי לציציס. כשהוא אומר נעשה ונשמע, אז הוא בטל לבא לא רוצה. זאת אומרת, הוא לא יודע אפילו מה הוא רוצה. הוא בטל, בטל על הקודש בורו כפי שהוא למיילו מרוצן מוגבל. וזה ביטל לעצמי, אז כבי יוכל זה ביטל לעצמוסוי. מעין זה, זה לא אותו דבר, אבל מעין זה מה שאומרים בשם האדמו"ר מקוסק, שחוסי מפחד מהקודש בורו, ואחד שהוא לא חוסי מפחד מהשוכנורוך. אז זה ידעבות שונות.
אז, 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 אז מה בעצם? בעצם הוא התרכז, הוא לקח את הרבוין שלו אלו כפי ההלוכה, לא כפי שהוא למיילו מההלוכה. וההקדמה של נעשה קודם לנשמה, זהו מתבטל, הרי הוא עדיין לא יודע מה הוא ירצה, אז הוא מתבטל בילד מייבר שנעלין. מה שקורה עם המצווה זה אמצעי, זה בא אחר כך. אז הוא אומר שלכן זה קטר, או מה זה שייך לקטר? וקדימו לזה, פרינס נעשה לי יסבוט לבעלו רוצן, או ירנסו ברוך הוא לבד ובעצמו, שעל דבית לזה נמשך פרינס נשמה, המשוכם מלמיילו למטו. אתה רוצה לספר לכם שברבס, כתוב הרי מן, מושל מלך בוסו ודום, מושל מלך בוסו ודום, אז היום הרי אין מלך בוסו ודום. מה זה מלך בוסו ודום? זה רבס. אז יש אמרה יפה אני לא תאר, חנוכניך מאלכסנדר, נדמה לי. הוא אומר, כתוב שאברום אבינו, בסנפש אשר עושה בחורון, אברום גייר את הנושים ועשור גרס, את הנושים, זה הנפש אשר עושה בחורון. איפה הם נעלמו? הם לא נמצאים בכלל ישראל. איפה הם נעלמו? זו שאלה ידועה. אבל הוא אמר שהם היו חסידים של אברום אבינו. סיכום ענאי הרבה, יצחוק, הם לא היו רגילים בכזה דרך אבוידה. זה היה דרך של יירה, הוא היה דרך של אבה. אם זה חוב שבת פון רם, אם שבת חוב פון רם, בלייב פון זה גורנשט. הם התרחקו מהרבה הנוכחי, לא נשאר מהם כלום. ככה פחנכן לך אמר. שזה ישר פבורות, נהיה מסבורות. אבל מה הנקודה? הנקודה הוא שהוא בוט לרוץ, לא לבעל הרוץ. כל רבי היה לו את ה... את ה... כתוב דור דור ודור שלו, כל רבי זה... והיו הרבה היסטוריה של יהודים גדולים שהיה להם מאוד קשה לעבור מהנוגה אחת לנוגה שנייה. זה ביט לרוץ. זה לא ביט לבעל הרוץ. אם הוא בטל בשביל שהוא שייך לעצמי של הקדוש ברוך הוא, אז לא משנה, פעם זה בא מאה ופעם זה מאיר, הכל לפי הדור. מה הוא אומר? וזהו שומר הזל, כל הוא אומר, אין לי אלו תוירו, אפילו תוירו אין לו. זאת אומרת, היא אומר, אין לי אלו תוירו, אני מכיר את הקדוש ברוך הוא רק מהתוירה. אבל אתה לא שייך לבעל התוירה, לבעל הרוץ. אפילו תוירו אין לו. והיינו, כן התוירו שייכס אלו, ואין לנו שייכס לו עם אויר אינסוף ברוך הוא, אלא דבחינס בית לרוץ לגמרי, לאהבה היא לבדוי, להסבוט לבניחה על בויר אינסוף ברוך הוא ממש. ביט לרוצן שפרינס נעשה, פרינס נשמה, ניקרו קסורים. למה זה נקרא כסר? ככה דרך משה למיילו, ניקרו פרינס כסר, פרינס ביט לרוצן קו יוחו שמבט לרצוינו אלגיון, שהוא בלתי סוף ובלתי תכליס לרוצן בתיאור ומצווה שיסבור רום וניסו מרוצן זה, משקוסים צדק תמתית אלו, רק רוצן זה המלוא בתיאור ומצווה, זו חסד וצדוק אשר עושה לקים לנו, שהוא הכניס לנו גם את התיאור ומצווה בצטל. ולכן כל המצווה זה קוראים בשם צדוקה, אבל בעצם זה הרבה יותר גבוה מזה. צדוקה תהיה לא נשמע אז כל המצווה הזה שכל המצווה זה צדוקה וחסד השירים של רבי בן זרצוינו אלוין שהוא בלתי סוף ובלתי תכליס. השני קסורים זה הקסר, קסר הרי זה מראה על רוצן, זה למיילו מהרוצן, הרוצן שאתה מכיר. זה שאתה מכיר את הרוצן בתיאור ומצווה, זה כבר אחר כך, שמגיע אחר כך בדרך צדוקה זה מגיע. הגוירם המשוך הזו בסדוק יחס את זה, הוא איזה כתוב פרנס ביטל רוצן לגמרי. בסדן בפיחו, גם כזה תראו עוד משעת תראו פרנס אודום. אבל שור שבי סדוס הילן שבן כחו הקסיב מדומתון, יוינו. זהו, זה האיסס של חסידס. האיסס של חסידס, שנעשה ונשמע, זה ביטל, והביטל למדרגת הוא הוא קשור עם מדרי יותר גבוהה כביוך בקודש ברוך הוא, ראות השייכס. איך כן על הקרלינה מייסר, נשתה בפארת זה אינצופי, פעם סיפרתי את זה אולי כבר ברבי, אני נזר לא להגיד בדיוק. היה מייסר שבאו להתעונן לרבי מקרלין, על אחד שלא כל כך מדי קרוב, הדרי צחצו נון צום רב
זה לא כל כך... אני שכן רואה איזה צדיקים, הם רצו ש... אז הרב אמר, ארזו ברג יתראי. ארזו ברג יתראי. יתראי הזה לבעל אורות. ויש דמי מה יישא? רוצן לרוץ. רוצן לרוץ. זה מה יישא זה זה? היה יהודי שלא... יש יהודי שיחיה ויריך ימים. הוא בבית דתי חרדי. ליטווי ששתו. הוא נשתם על ליטווי ש... זה גנצן... גנצן... עם כל ה... ושלחו אותו לישיבות, הוא לא עלינו, ורק צעקו עליו, הוא ירד לגמרי, לא עלינו. אבל הקדוש ברוך הוא איתך ממנו נידוך, זאת אומרת, בעות של האמא שלו, הביא אותו שהיה איזה שידוך שהציעו, הוא רצה דווקא להתחתן עם השידוך הזה. היא רצתה דווקא, אבל היא רצתה שיהיה שם התוירו. במיוחד האבא שלה, זה בא ממשפחה לא חרדית, לא, אבל אבא שם התוירו מצווס, תייג מצווס, ועכשיו שאפילו עם כיפור לא אכל, הוא אכל, שבר אכל, קיצר. האבא שלה אמר שאם הוא יתחתן איתה, בפת זכר אופונדך, ממש הזה. אז, אבל הוא רצה להתחתן, אבל היא אמרה לו, תהיה דתי, אבל הוא אמר שאני לא יכול להיות דתי, אני לא יכול להיות דתי, אני לא רוצה להיות דתי. להיות דתי רק בשביל להתחתן זה לא דתי. גם זה מיצווס נובה לזיו ויל, זה נשקין מיצווס, קרן הפידישה, שניהם. גם זה מיצווס נובה דרי בשתביל, זה נשקין מיצווס. קיצה נשקין תירה, נשקין מיצווס ווס... או נשק נובה זה, התות נשקין תירה מיצווס, זה עוד פיין תירה מיצווס. מה משכבי שכבי שכבי, אז מה יש לבוא שכבי, אני לא איזגי מישהו. פה שגעת הסינר, זה החינוך הגוון הזה, פה שמתם פפק. מסני גוון תאירו מיצווס. אתה גבולת מה מש... או בעד זה גבולת עם שידך, הוא בוס בוס תוצאות, הוא בוס תוצאות, אין דו. גיזה ושאז מגמם אמרם מפגימו תמוס, מגזץ נגנצה לזה. מפרק תנובוזת זין, אתה אצל לי גנצה מה איזה? זוקת, אבי נשקי תאירו מיצפס, אבי נשת. נורא נצפרק, אבל אפשר, צהרות הרוצן לרוץ. ביילה וילדם שידך, איז וילר יכול לפוח איז ולן, איזם שוויר צו ולן, ואילה אבי נשת, הדריפך מו ולן, עוד אפילו פיינט, אבל רבות גבולת ולן, אתה גיטרחת, וגזוקת נאי, אז זה איש סוני במיר, אז החביל אפילו נשוול, ולן צוול. נו, גזצן ביתר, נפרקת, אפשר רוסטר ברה, רוצן, זה סתום הרוצן לרוצן. עושה שכי רוצן לרוצן, אבל הרוצן זה סתום הרוצן לרוצן. אתה רואה סיבר גיטרחת, סיבר גיטרחת. פונק ודסמי, גזוקת ביתר נאי. ידע רימול, אז מגפקת נוח המדרגה, אתה נוח, אתה איבר גיטרח, נשת סתם גזוקת, נהן. ידעות, בסתם, על בישוב, ביזה, אז מצייר גיוון. מקומן זה הפרדנמול, כן יש גדעין, כן זה הפרדנמול, זה הפימפטמול, זה הסקסטמול, אלץ הזה, וגן מול אותו רס, שוין דס גדוי עדי גשפט. ביז דה לצטר, דה לצטר, דה לצטר שלב, אתה גזוקת, יו הרוצן, צו הרוצן, צו הרוצן, זה לא מהרוצן, דוס וילה. אז הדוס גזוקת, אתם גיבו סתם איזה רובגן אבל דרך המלך. מתונים תתרחתם, בי כמם, בוס כמם טונס, מוער איזה אינם רוצן. אי באורס, אתה רוצן לרוצן לרוצן, דף מדרזן, אפס הזך, אפס טון עבדם. בוס אי מפנר גיוון, הדוי פצי באי, זה דגנצה יידישקייט, אז אתם גיגב מגיוון בכפייה. אתם כמו שגם כן יידישקייט, אינה איף מפנה נעימוס, את הגשמק. Und eine von den Poshete Siebes zu oben an der Imus und sehr streng geht das gegangen. Sei mit der Mäuse, der wo er gefühlt sah, und sei mit der, wie ist das, der Markaner, also eber sehe, oh, ich gehe, der Markaner, eber sehe seine Frumse, sehr ärger wie, sie sehe,
יבש, יבש ממש, אז זה ניקר גוון דאשת, יש תחלות גוון צולם צלן טיימה המצווס. טיימה המצווס הוא חינוך, חינוך, רמבן, נקדשת מסתגלן ומחולס אסורס. גדן כפויה מול די טיימוס דרשיין עם זוגן מחולס אסורס. הנורן צו ביסלך, תרונן צלן הנור זכן, קיצה תרונן צו בקומן די אימס פינטרה, הנורן זה קומן דו אי, ותרונן קומן דו, גוון דו, עד גזוקת כ... לא עם עובר השולם, אתה גזוק. אז הראות האלס דינגה, אותה בכסים חיות הנשת. אז אידו, זאת אומרת, זה דבר בודוק, אז הוא גזוק איך. אינו בשר, גית נוח ייצר אורי, אז הפליר די לשמחה. אגיד צריך נוח על איתי בסר בכסים חיות הנשת. זאת אומרת, שם מגזוק, אז נעצו שרוי לדעזגו לאף שמחה. עוד זה לא סטיינרן, נקום מנעצו שרוי. אף צור משמחה. Und an Orden ist, vor allem zu lernen, ich sehe das. Doch geht viel nicht gelegt. Vor allem zu lernen, ich sehe das. Und im Mitten gedenke ich, also im Mitten am Morgen lernen, da gehen wir so ein Geschrei. Es ist eine andere Jüdischkeit. Von dieser Jüdischkeit, ich kann mir nicht entlaufen. Entlaufen von einer anderen Jüdischkeit. Ja, eins aber auch schon gekommen und mache sehr andere Jüdin mit Schuhe. Alles von dem Geschbe von Rotzen der Rotzen. Jeder redet der Rotzen der Rotzen, oder sicher, und nie ist der Rotzen der Rotzen der Rotzen. Na was, man darf ein Piston auf den, aber eben aus dem Rotzen der Rotzen darf man sehen, Tona Pules, und der Gebühr ist an dem Rotzen Mamesch. Das eine von den Poschete Sachen ist, als er bringt rein eine Teinung in die Euromitzwes, wo kommt der Rotzen? Seder ist, als Seder Rogli steht, ich sehe, es ist, als Teinung bringt zu Rotzen. Aber mit Tutteure Mitzvahs ohne Teinung, nicht mehr weiß, was, nicht mehr weiß, wen. Er tut das also in Bekfiya, Javesh, Bekfiya. Verliert man den Rotzen, ich stock in Teinung, ich werde verloren der Rotzen.